מה? אני רוצה לה... בום, חכה, יום, אני רוצה מההתחלה. לא יודע. ערב העפות. ערב התחתונים. לא, זה ערב העפות, אנחנו עם אנחנו לא נעשה ערב מכות, אנחנו היום בנינו חווה, כאילו אתמול בנינו חווה באיזה 12 בלילה. אני עזרתי לך. עכשיו הוא מראה על הצופים. אני ושלב בנינו את המקום. גם אני עזרתי, והוא גנב לי דיימונדס ואתה נשרפת איתם. אז בואו נתחיל. סבא, תצלם את הקרב. מוכנים? בעוד 3, 2, 1. צולק! בעידן, בהתחלה הייתה לנו. זהו. תקשיב. אבל תזכרו, למות זה לא נחשב. למות מתתי, אני פה ליד רועי, ליד שלב. ועידן מת. איזה מת? אני לא מת. אני אהבתי, לא מתתי. לרוב זה לא נחשב. עדיין מוטף רן רן מת, הוא עדיין במשחק, רן מת, הם עדיין במשחק. הם עדיין במשחק, מתו. גם אני עדיין במשחק, כי גם אני מתתי. אמרתי אין. גם איתן עדיין במשחק, הוא מת, לא אף. כולם במשחק. לא, איתן, מהר, תעלה לזירה. איתן, אתה צריך לעשות סלשבק. איתן, אתה צריך לעשות סלשבק. כי לפעמים אתה מת ממש על הזירה, ממש שכולם חושבים, כולל אתה. הרגו אותי על הזירה, אני חוזר. איתן בחוץ, אני ורן, מי ינצח? איתן אתה בחוץ, איתן אתה בחוץ. 3, אוקיי, הגמר, 3, 2, תתחיל. בסדר, עדיין לא. רן, שלב אמר עדיין לא. זה לא נחשב, רן. שלב אמר עדיין לא, זה לא נחשב. זו. רגע, תרגו אותי. הנה. זהו. כן, אני כאן. פה עמדו על הקצה במשקל 500 קילו, רן. היי! במשקל 10 גרם, בפינה השנייה. אוקיי. היי, לכו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. רמה אחד. אבל שלב אמר גו. מותח. מה, הזדמנות פונה לקנה. אני חוזר. אי אפשר בחד? לא, אתה אמרת ב-12 לפני, והבטחת את מה שתשמע ב-12. לא הבטחתי. אמא אמרה שהיא פשוט צריכה פיקוח ושומעים אותך ביוטיוב. למה אמרתי? לא, זהו, אני לא רוצה. לא בא לתנ"ך, אז אני לא מבין. לא, אני ידעתי. אז קיצור, הוא ניצח. מי? לא, אני עדיין במשחק. עשיתי סלשבק כי הוא הרג אותי. טוב, אם זה לא נגמר בעוד 10 שניות, אנחנו פשוט, גם אנחנו משתתפים, אנחנו לא יכולים לנצח, אנחנו יכולים רק להעיף. היי, אני יכול לחזור. אני יודע שאתה יכול אנחנו יכולים רק להעיף, לא לנצח. 10. לא, רגע. 20 שניות. אנחנו יכולים לעזור להעיף. לא, אסור לחזור להעיף. 20 שניות. 10. 1. טוב. לא, נבדוק סלשבק. בואו נבדוק סלשבק לאן הוא חוזר. הוא חוזר לזירה.
אני מתתי לפני שהוא הפיל אותי, זה לא נחשב. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. יואו, הוא עושה לו, הוא דוחק אותו לפינה. יואו! אני יכול לחזור. נכנסתי. לא, אנחנו נכנסים עכשיו. לא, רמאי. לא, אני לא רוצה, אני ורן ממשיכים, זוז מפה. נכון, אני ורן זוז. ממשיכים. סטופ, זה לא הוגן עדיין. למה הבצת? לא, אתם לא נכנסים לזירה. שיט! זה רק המתמת. אז קיצור, ערן ניצח. לא, יש לנו שתי לחם, תודה שאמרת תודה. השתי לחם של... איתן, תזוז מהזירה. יהיה לי שתי לחם. too late. אני יכול לחזור. יש לי שתי לחם. עשיתי כבר שתי לחם. לא קיבלתי זרעים. זהו, עמית ניצח, לא? לא. הוא מת. טוב, אבל קיבלתי שנייה, לא באמת הכנתי. כך. מי ניצח? הבא שימות, זהו, ניצח. לא הבא שימות, הבא שימות. הנה, רן כמעט. לא רוצה אף... אם אני מת, אני יכול לעשות סלשבק. כן. ישבתי! לא, אני מתתי ואז נפלתי. לא, תעשה סלשבק, נראה את זה, צודק. רואה? אני לא... הוא מעל הזירה. הוא לא תעשה את הוא מעל הזירה. דעתי. ניצחון! איזה רנה. ניצחתי! יש! כל אחד תופס פינה. די, רן! די, זה נגמר. רן, אסור לך! נגמר. את לא... חכו. שנייה. די, רן! אוקיי, אז אני השופט כי ניצחתי. עמית הוא השופט, הוא ניצח. חכו, אני בא. עושים סרטון, נכון? שנייה, שנייה אחת. עמית, אתה צריך ללכת לאמצע. לא, אני לא חייב. עמית, תהרוג אותי. שנייה. חלד, איפה אתה מת? אחת. 2. 3. התחל! איזה קרותח! איזה וי-פיי! ושאל בחוץ! נקודה אחת. שאלה תורד ליד השופט. ורן גם בחוץ. לא, הייתי די! בחוץ. שיט, אני מת. זה לא נחשב, איתן עדיין בפנים. איתן, זה גרוע. אסור להרביץ לשופט. אתה לא שופט, אתה סתם ילד. איתן, איפה איתן? די, אמרתי, תפסיקו. איפה איתן? בוא, אתה עדיין בפנים, איתן. איתן, בוא, אתה עדיין בפנים. איך? הוא בחוץ. לא, כי רשם לא יפתור. כי שלו העיף אותו. די, זהו, די. סטופ, רגע, אני לא יכול לראות כי הוא הרג אותי. אז כבר המשכנו, נו, אני עוד שנייה מנצח. הצלחתי. איתן נגד עידן. בוא נראה מי ינצח. התחת שלי ניצח. מישהו שולח לי הודעות! יש! אני לא מת. איתן ניצח. עידן פעם האחרונה. העפתי אותו ללמה. מי אחר? שלו. עידן השופט. סליחה. עידן השופט הוא ניצח. שלו, איפה אתה? אני יודע מה הייתי בחיים. שלו, איפה אתה? צוף. די, איתן, לא שיחקתי, לא יודע. שלו, בוא. מי התחיל לפני הזמן? מי העיף אותי? חתיכת איתן. איתן בחוץ, תפסיק לפני. איתן טכני. טוב, גם. כל אחד פינה. איי!